דקות. אנא תפסו את מקומותיכם וחיברו את חגורות הבטיחות. שלום לכולם, אני מבקש לאפס שעונים. 3, 2, 1, טופ. השעון רץ. כל מה שאני יכול להגיד לכם על המשימה הזה, מדובר על תיק בין 3-5 קילו. צבע לבן, נהדר כבר 5 שעות, נראה לאחרונה באזור נתב"ג. אני מבקש להוציא את כולם, או מהבתים, או מהפסקות, להחזיר מחופשות, זה ממש לא מעניין, אנחנו חייבים להשיג את זה. אני יודע שלא כולנו נחזור מהמשימה הזאת, אבל זה שווה. אני יודע שאני דורש מכם הרבה, אבל במיטב המסורת, above and beyond, צו. תאזינו להנחיות מרגע זה. פקודת מבצע. לזרוק הכל, לטפל אך ורק בזה. אני מבקשת, אין שחרורים. זו משימה ברמה לאומית. התיק נמצא, אני חוזר, התיק נמצא. אוקיי, אוקיי, מצאו. רגע, זה תיק לבן? בזמן אמת, החבילה בנקודה 4 כרגע, כן. תעצרו את הכל, אמרת, לא להתעסק בשום דבר אחר, רק בזה. אני רוצה את הנשר על הקרקע, אני לא רוצה את הנשר באוויר, אני ביקשתי שהוא יגיע לקרקע, כן.